תשלח יעקב מלאכים לפניו. רש"י הראשון בפרשה כותב שיעקב אבינו שלח מלאכים ממש. שואל בספר חומת אש, יעקב אבינו, חסר לך שליחים בעולם שאתה שולח מלאכים לעשו? כותב בחומת אש, ידוע שכתוב בפרקי אבות, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע, שלא תהיה רשע כמותו. יעקב אבינו אמר, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. הוא רשע, המקום שלו על הפנים זה שדה אדום, נשלח לו בן אדם, יהיו רשעים כמותו, מה אני יכול לשלוח? אני אשלח לו מלאכים. זה כותב החומת אש. ורש"י כותב מלאכים ממש. אז שואלים רבותינו, מאיפה יודעים שזה מלאכים ממש? אולי זה סתם שליחים בני אדם, לאו דווקא מלאכים ממש. אז כותב הצדיק רבי מאיר מפרשמילה, כתוב בפרקי אבות, העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחת, והעובר עבירה אחת מהצד השני. יעקב אבינו שלח מלאכים שנבראו מהמצוות שהוא עשה, שימליצו טוב בעדו. מה הראיה? וישלח יעקב מלאכים, מלאכים, רש"י כותב מלאכים ממש, ממש ראשי תיבות, מלאכים מהמצוות שעשה. זה ראשי תיבות ממש. ועוד הוא אומר שמה, מלאכים בגימטריה 141. מצווה בגימטריה 141. למה? לומר לך, כשאדם עושה מצווה, מה הוא עושה? הוא יוצר מלאכים, לכן הגימטריה שלהם אותו דבר. אותו דבר במילים וישלח יעקב, וישלח יעקב הגימטריה שלו 536. הגימטריה של המילה מצוות גם 536. למה? להגיד לך שהמלאכים ששלח יעקב הם נבראו בזכות המצוות בעצם שהוא עשה. בא הצדיק רבי יעקב אבוחצירא בבא סאלי הקדוש ונותן גם כן פירוש מתוק מדבש. הוא כותב, ידוע שיעקב אבינו הכין את עצמו לקראת עשיו בתפילה, בדורון וגם במלחמה. אבל מצד אחד, למה? כי הוא חשש מאוד שמא יגרום החטא וייצר לו, שמא הוא חס ושלום יכתוב ואז יקרו דברים לא טובים. וידוע שהדמות דיוקנו של יעקב אבינו הוא מופיע בכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. ואמרו חז"ל, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אז הדמות של יעקב אבינו בכיסא הכבוד מהירה, ובזמן שהם לא עושים רצונו של מקום, אז הדמות של יעקב אבינו לא מהירה. רצה יעקב אבינו לדעת האם החטא הוא לא גורם לי, אלא האם אני עדיין כרגע עושה רצונו של מקום. לכן, מה הוא עשה? שלח מלאכים לכיסא הכבוד כדי לבדוק אם הדמות שלו מהירה או שלא מהירה. וזה מה שכתוב, הישלח יעקב מלאכים לפניו, לראות את הפנים שלו בכיסא הכבוד, האם הם מהירים או שהם לא מהירים. זה חידוש של הבבא סאלי. עוד חידוש נוסף, יש בספר תפילת החודש, דפוס ליבורנו, בנוסח של החידה הקדוש ובסידור בית עובד, כתוב שבתפילת שחרית, אחרי שאנחנו קוראים את קריאת שמע, ואנחנו מגיעים למילים עזרת אבותינו, המילה עזרת בגימטריה זה 677. היום אנחנו בעניין של הגימטריה, כי אנחנו עובדי בנק בכל מקרה. זה 677. ושם כתוב שצריך לכוון בשמות של המלאכים, מיכאל, מלכיאל ושננדיאל. שלוש מלאכים. למה? אמרו רבותינו, מעשה אבות, סימה לבנים. ושלושת המלאכים האלה, הם באו לעזרה של יעקב אבינו, כשעשיו בא להרוג אותו, שלושת המלאכים האלה באו לעזרתו של יעקב אבינו. והיות ומעשה אבות סימן לבנים, אז כמו שהם באו לעזרתו, אנחנו מכוונים בעזרת לאותם מלאכים שיהיו בעזרנו. עכשיו אנחנו מבינים, וישלח יעקב מלאכים לפניו. מה זה מלאכים? מאיפה אתה יודע רש"י הקדוש שמלאכים זה מלאכים ממש? אז ממש זה ראשי תיבות של שלושת המלאכים האלה. ממש זה ראשי תיבות של שלושת המלאכים האלה, ויתרה מזאת, וישלח יעקב מלאכים, יוצא בדיוק הגימטריה 677 של שלושת המלאכים האלה. עוד כתב האדמו"ר רבי שמחה בוני מפשיסחה, הוא אומר שרש"י אומר שלח מלאכים, אבל הוא שלח את זה בדין, היה ראוי לו לשלוח דווקא מלאכים. למה? כי כשיהודי נרדף על ידי רשעים כדוגמת עשיו וחבר מרעיו, אז הוא חייב עזרה דחופה, הוא רשאי גם להטריח בשביל להציל את עצמו, גם להוריד מלאכים מן השמיים. ככה כותב. וזה בעצם המלאכים ממש. דבר אחרון נחמד נגיד לכם, כתב רבי מאיר מז'יטקו, הוא מסביר, הוא אומר, על פי מה שכתוב בפרקי דרבי אלעזר, כתוב שיש ארבע כיתות מלאכי השרת שמסובבים את הקדוש ברוך הוא. מחנה ראשון מצד ימין זה המחנה של מיכאל, מחנה אחד מצד שמאל זה מחנה של גבריאל, מחנה מקדימה זה אוריאל, ומחנה מאחורה זה רפאל.
והשכינה של הקדוש ברוך הוא נמצאת באמצע. וזה מה שאנחנו, יש כאלה שקוראים בקריאת שמע, בשם השם אלוקי ישראל, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, ועל ראשי שכינת אל. וכתוב בפסוק, ויאמר יעקב כאשר רעם מחנה אלוהים זה. אומרים רבותינו, רעם זה ראשי תיבות, רפאל, אוריאל, מיכאל, מאותם מחנות, שהם מקיפים את הקדוש ברוך הוא. אבל רגע, איפה גבריאל? איפה גבריאל נעלם? חסר פה עוד מלאך אחד. אלא אומרים רבותינו, יעקב אבינו בכוונה, הוא לא שלח את גבריאל. למה? גבריאל נמצא מצד שמאל של הקדוש ברוך הוא. שמאל זה גבורה, עשיו זה גבורה, שניהם ביחד לא יהיה טוב. גבריאל תישאר פה. שלחת שלושה מלאכים אחרים, קדימה. ואומר הארי הקדוש, שהוא שלח אותם, הוא השתמש בשם מיוחד. יש שם מיוחד שמועיל לשמירת הדרך. זה מופיע באותיות י, ו, ה, ח. מאיפה זה יוצא? מסופי תיבות, כי מלאכיו יצב אלך. סופי תיבות, י, ו, ה, וח. כי מלאכיו יצב אלך, לשמורך בכל דרכיך. המקובלים אמרו, מה השורש של, של השם הזה? מאיפה זה בא? זה בא מהפסוק, שומר השם את כל אהביו. איך הוא ישמור אותם? ואת כל הרשעים ישמיד, ראשי תיבות, השם הזה. י, ו, ה, ח. ואומר הצדיק רבי אלימלך מבלז'וב, הוא מביא את זה בספר צבי לצדיק, שיעקב אבינו, כשהוא שלח את המלאכים, הוא השתמש בשם הקדוש הזה שמועיל לשמירת הדרך. על ידי הסופי התיבות של קים מלאכיו, יצא ולאח לשמורך בכל דרכיך. ומביא פה הצדיק מאפתא דבר נפלא. הוא אומר, הגמרא כותבת, היא כותבת שכל מי שנפטר מחברו, לא ייפטר ממנו אלא עם דבר הלכה. ומה יגיד? יחיד מתוך דבר הלכה. ואיזה דבר הלכה? יחיד ורבים הלכה כרבים. למה את ההלכה הזאת? תגיד לו מה עם אחרונים חובה. יחיד ורבים הלכה כרבים, ראשי תיבות של השם הזה של המלאך, שמועיל לשמירת הדרך. יחיד ורבים הלכה כרבים, י' ו' ה' ח'. מלאכים. צבי חנניה ולגשומר.